על הגג, נחתתי על איזה שש. על איזה שש? טוב. מה קפצת? מה שרתתי לבד? נפל, נפל. עוד אחד שמה. נפל, כולם מתו. טוב מאוד. ככה זה שרקים עם גיימר, הוא שומע אותה! עוד אחד אחת, עוד אחד אחת, עוד אחד אחת, עוד אחד שמה למטה. אופה, אופה, עוד אחד, עוד אחד פה איתם, את פשן. גם מת איתם. תעזור לו, אבל. טונה. או מישהו בא לפה, או מישהו בא לפה. תראי בשוטגן! צבב מולנו, צבב מולנו. יש מתחתנו, אני מרד רגע. והוא פה. נפל. איזה כיף השוטגן הזה. תעשי את השנשק הזה, בבקשה, אתה הרם. נשמח. אין לי נשק כבר. תודה. מה, יש פה עוד אחי, אני לא רואה. יש עוד בהמשך. נווה, נווה, אחד איתך אחי. לא, תראה. אני מת איתו, גם בדם פה. עוד אחד רגגית, עוד אחד רגגית, תצטרך עזרה. אני צריך פה טאפ, זריז. הוא שם בדאון. איזה קלאסטר מזדהן, הומו. עד עכשיו לא מצאתי נשק, כן? אז אני צריך רבע שעה. שמע, איזה קלאסטר מזדהן, אחי. רבע שעה אני צריך, אין לי נשק. הוא עולה לך אקס. אופה. לא, אחי. אמק, לא נורא, לא נורא, לא נורא. תשרדו חבר'ה, יאללה. הם שתיים שם, הם שתיים על הגג. טוב נווה, טוב נווה! אני בא עליהם, אני בא עליהם. הוא בא עליך. נווה, פעם טוב. הנה, הנה, יש שתיים. הוא לא רשום, מה? הוא פה, הוא וושר, הוא וושר. דבא, אני. אני בלי נשק, אני בלי נשק, שנייה. רק עם סנייפר מסריח. קחתי את הנשקים שלו וברחתי. וואלה, עשיתי פה בכל איזה שבע איש, אחי. איזה כיף. איפה, איפה הצוות הזאת? איפה הם? פה, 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 אני במדרגות 2-2, די, רבה. חבר'ה, חבר'ה, תפרעי, אם אתם ברחוב, תברחו, הכל טוב. אין, אין, זה שלהם הבית, אחי. נו, באמת. שום דבר. הם באים אליכם. רביעי, רביעי על הגג. הם כולם על הגג, אחי. תן לי נשק, תן לי נשק, יא ריבונו עולם. יש לנו קצת לודד. יש לנו לודד, יש לנו לודד. לא, הם קפצו, קפצו, כולם קפצו לשם, כולם קפצו אליכם. נו, באמת, נו, באמת. זונה, מה, הוא ראה אותי שניונת. הנה לודד. לא. קפצו לודד, קפצו לודד, אני מחכה שתחזירו. נשברו, שתיים נשברו. אני פותח קופסאות שאתה חושב מהר, לכו לדעות דעות. אין לך, זה גרוע. אני בא עם גם קופס על הודעות עכשיו, אני בא עליכם. אתה לא יודע בסדר? לא. לא. הוא רק קופץ, הבן סונה, יורים בו והוא קופץ. מביאי, עצמודים. משחקים צרמות. שבור אחד פה? למה המשחק הזה לא נותן לי נשק נורמלי? אין, אין, זה פעם לא טובים. צעוק פה. לא מביאים לך נשקים. אימא שלא נשקים. לא, כמעט הפעתי שתיהם, אחי. תהי, תהי. הורדתי להם אחד, אתה לא מפה, לא? אצלי, אצלי דקה שקט. אני רוצה לבוא לדוד על כנס הפוליס סטיישן. לא, וואן שוט, איפה הם? רביעייה, רביעייה, אל תיכנסו לפה. אני לא יודע איפה להיכנס. לא יודעת נקי, אחי, אני לא יודעת נקי, אמרו לי, זה הצוות שהרגו אותה, לאומית חתחילה, אחי. כן, כן, אנחנו כל פעם נופלים עליהם. לא, לא, אנחנו נזיין אותם, אנחנו נזיין אותם. הנה, בקרב אחר, הם בקרב עם הקאסל, הכל טוב. לכו זריז. איתך, איתך, זה מזה. אני באתי. לא, נו, אני חייב פה עזרה, אני לא יכול ככה.
איזה טאפד, למה שאתה עושה את זה? אל תיקח את הלדות רגע, לא לקח את הלדות. שנייה, רגע, תודה. יש לי כבד הלדות שלי, תודה רבה. האמת שהצלת את המשחק שנהרגת ככה, אחי, לא שקל לך. אתה אומר. אני תופס לגג. הם בבית של סבתא שם, או נמזר. נראה לי הבחור נסגע טיפה. סתם, בואי נתפוס, תגיד בקאסל. הם בקאסל, הם כולה בקאסל. עכשיו אני כבר נזלן אותם. תגידו למה אתם פרוטים לפרוץ ביחד. הנה לך! חבר'ה, תרקו את הבית סורדה הזה! מה עוד ידע שכו יורה ככה? הוא כל פעם מזיין אותי! וואי, הנה הצוות הרבה, מכיר. תרקו, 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 תרקו. לא, לא. מאיפה, מאחורה? לא יודע, יורים בי מאחורה. הנה, אחד נפל על הגג. עוד אחד מת, יאללה. הם שתיים פה, הם שתיים פה. סתם מגעסים, אין שקוד פוגע בי ככה, אחי. יש אחד פה. אם אתם לא מרימים אותי, אם אתם לא מרימים אותי. לא, לא, יורים לי מאחורה. יורים לי מאחורה, אחי. וואה, לך. לא, שלוש, שלוש עליי. אה, תלובו, מה זה? וואו, תשמע, אני מסתכל. אני חכה שתחזרו, חכה שתחזרו. צחקים טוב. אלפיים דמג' קיל אחד, איזה בדיחה. מי, ליאו? ידוע. אני אלפיים דמג' קיל אחד, אני אומר לך. לא, גם ליאו קיל אחד. מכובד. אני מחכה שתחזרו לכם. בטח גם שלא לקח לו עוד עוד שיחכה. נראה לי, הם יודעים שיש צוות של המעלה הזאת. הם יודעים שאני גם מציין אותה עם הנשק הזה. הנה, הם המשיכו פריצה. הם המשיכו פריצה לבתים איפה שאנחנו אוהבים ללכת כל הזמן. אני פורץ. הנה, קרגע בבית ממול. טוב מאוד. אני אקח פה. תן לי להסתדר פה דקה, נשק. אחי, חייבים להפיל את הצוות הזה דחוף. זה הזמן, זה הזמן. אקס, תעלה, אני בא איתך. זה הזמן. זהו, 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 עכשיו נצא אותה מאחורה. נו מה, נו מה. שמע אחי, הם צוות לא נורמלי, באמת! הם צוות לא נורמלי, אחי, זה גיבוי יש להם בתחת שלי! וואו, עם איזה נשק הוא יורה, בן זונה. הם הולכים לזיין אותך. תהי? כן. זה צוות של הומואים, באמת. צ'קו, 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 צ'קו. לא יודע למה סליחה. הנה, זה, זה הצוות, זה. יש שם מישהו עם חליפה צהובה, מה, נוציא פה, שרמו אותה. אני מן להפיל אותו, אחי, אני מן להפיל את הבן זונה. כן, גם אני. מן להפיל אותו, אחי, אני חם עליו כל המשחק. הנה, פגעתי בו עם צלף. באמת? הנה, הפלתי אותו. טוב, לא, טוב, לא לגג, לא לגג. הנה, לא לגג. הנה, הנה, אני פורא. גם החברים שלו קיבלו ציפה? אני בא, אני בא, אני בא, ליאו, אני בא! הם פה אצלי. ואיך, יא בן זונה? וואי, צוות אחר ירבי. וואי, צוות אחר ירבי. הוא בא לפרוץ אותי, כשהפלתי אותו. הוא בא להרוג אותי. יש לך פה מאחורינו. יש לך פה על הגג שהיא גם... הנה הצוות, הנה הצוות, זה הצוות. הנה הצהוב, הנה הצהוב, הוא בא אחריי. זהו, יש עוד צוות שבא לכם, עוד צוות שבא. לא, לא, אחד בדאון, פה, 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 ממולנו. תן טאפ, תן טאפ, תן טאפ, תן טאפ. עולים עליך, איתן. פה שתיים, נראה לי. לא, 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 יהיה משחק קומבו. איך לא שמעת אותו? הנה, הפלתי את הצהוב! הפלתי, הרגתי אותו! הבן שמוטה הזה! שברתי רגליים. הצהוב מת, הצהוב מת! בן זונה הזה. עכשיו כל השיתוק.
כן, הוא באמת מציק. לא, זה לא הוא, זה מישהו אחר! לא, יש עוד סוף פה! לא, שלוש עליי במדרגות, תצלמו, מה זה המשחק הזה? תראה מאיזה נשקים הם פוגעים. אקס, אקס, אני איתך, אני בא מצד השני. וואו, שיגמר המשחק הזה, אחי, איזה טים רע. טוב אתה! זה הצוות! זה הצוות! יש! יש עוד. אחד נפל! מת, אני בורח למעלה! זה הצוות, זהו, זיינו אותם! Let's go, אחי! כיבו זי בתחת! אני בא להם למטה! אבל זה לא גני לך מה שאמרתי! יופי, דן! צריך למצוא צלידן. היא מרשימה, אחי! היא מרשימה, זיינו אותם! לא, מה, גם אני פרטי איזה אחד שם, אמר. אתה באמת שרק דדה סוף כבר נפלא. אתה סומר כל כך. כי ככה, אחי, הפן סולה, אתה חושב, הם חושבים, הם טובים, אחי! וואי, מישהו יוצא בחלו פעמיים, אחי, אני מת! נפל? חברים שלו באוויר. אחד מת, הנה, חבר שלו על הגג. הפלתם אותו? מת? פה. יש גם צלוף שבא לעניין. אני חוזר, אני לא אשחק עם הרב שבע טיפה היום. פה, אצלי, מהר. וואי, חבר'ה, אנחנו במקום המרכזי, עדיף להישאר פה נראה לי. לא! אני מציל אותך, מציל אותך. כן, אבל אני אומר לכם, אני אחרי אני בלי קילים, אני משתגע. לא, תשב בבית, זה מה לעשות. לא אקס, פינטו, אתה קופץ. נפל על הגג, אחי. נפל על הגג אחד. הופה, יש שם שתיים איתכם במול. אני קונה UAV, מפיק קלאסטר עליהם. יש לך מתחתיכם נראה לי. כן, וואי, כמה צלפים יש פה, אני מחשמם, זה היה. יש אחד איתכם למעלה. היה להם על עכשיו למטה. יש עליי. פרצו את הבית שהייתי בו. אחד מעליכם, עולה לכם. למה אתם לא באים? תהרגו אותו! בוא תציל אותי, נהווה, הנה, הרגו אותו. וואי, באמת, אני לא מבין איפה אתם. יש הצוות שלה בחנות שם, של המול. עכשיו, כן, בחנות פה. יאללה, בוא נזיין אותם. איזה פן זונה. לא, יש מיונישן, אני חייב מיונישן. אין לי היום. אצלי חבר'ה. עדיף לא להיכנס לקאסל, אחי. כבר נכנסתי, לא? עדיף לך לבוא רחוק, אני לא דוחף אותם. אני בדיוק נשארים פה על הגג. וואו, אחי. וואו, כמה אנשים, אחי. יש פה אנשים. אני תופס את המקום הזה פה. וואו, איזה סליפה קיבלתי. אחד נפל אצלי. עוד אחד נפל אצלי. לא. תשאיר אותי בזה, בחנות פליס, בסדר. מצד מי שלך, ליאור, מימין, ליאור. רגע, אחי, חכה, מה יש לך? מה זה פינטו, שבר את הרגליים? לא, נפלתי מהגז. אחד נפל! מאחוריך שלוש. עידן, שלוש מאחוריך. וואלה, משחק מגעי. מה נעשה איך? הנה חנות, אין לי כיף. עשינו את כל מה שיכולנו. טוב אתה עידן, תרוג את הבני שרמוטות האלה. עוד אחד, עוד אחד. יש להם כסף. להם מלא כסף, והם מרים את עצמם גם. לא, לא, יאניק, יאניק. עלי! טוב, מאוד עידן. יפה מאוד. אין לך כדור. יום אחד. אה,
לטס גו אחי! לטס גו אחי! יום אמין וואו לטס גו אחי! כך עושים את זה! כך עושים